Amati le benze, ne amuzi e vuoi il cuore da beati. Shum Rachmanut, a te idea. Genom, genom, a te idea, ma genom. Vanashim batikim, nerim kimom shugayim. Ainaim, yotzim lehem, atem vin. הולכים בקלוס, מי שאין לו ג'וב, עובד בקנדה, אין לו זכות קיום שם. אתה מי שלא עובד במטבח או דברים כאלה. אז אני שאלתי את זה. אתה יודע שהמספר יהיה זה, אני נתתי לו את האוכל, אז הוא ראה את המספר, הוא עשה את עצמו שלא רואה. גמר את האוכל, אז אני בא לקחת את ה... אז אני אומר, אני משחק אותה. אני אומר לו, לא אסיר, אתה, אני אומר לו, אדון, אדון רייכמן, אתה סקישמקט, זה היה טעים. אז לא נעים לו שאני מדבר כל כך, אז הוא אומר, אז אתה רוצה תוספת? אז הוא אומר, אז אני הלכתי, הבאתי לו עוד קצת אוכל, הוא גמר לאכול, אז אני אומר לו, מתרגם, אדוני, זה מספר אותנטי מאושוויץ. האנשים שלך לא מילאו את הפקודה שלך. אני הייתי באושוויץ שנתיים, ואיך יכולתי להישאר בחיים? זאת אומרת שהם לא מילאו את התפקיד שלך. זה היה בית אחת לפני הקרמטורים, והיו צריכים לצהוב אותה, את כל האלה ומה שמביאים לזה.